אז למה אנחנו בעצם חוגגים את חנוכה? בואו נזכר רגע בסיפור. הכל התחיל עם הכיבוש, היווני. לפני בערך 2300 שנה השתלט אלכסנדר מוקדון על רוב העולם. ובהמשך השתלטה גם התרבות, ארכיטקטורה, ספורט, הקומדיה, טרגדיה, פילוסופיה. בארץ ישראל הסיפור לא עבד כל כך חלק. גרעין החוש של יהודים בהובלת בית חשמונאי סירב לזנוח את המסורת. בשלב מסוים המלך אנטיוכוס חטף עליהם את הג'ננה ועבר לכוח, מה שלא ממש קידם אותו. בתום סדרת קרבות שהתחוללו בבית חורון, במעלה לבונה, בבעל חצור, בקיצור, ביהודה ושומרון, ניצחו היהודים המעטים את היוונים הרבים. כאשר הם הגיעו לטהר את המקדש שחולל בידי היוונים, הם מצאו רק קד אחד קטן עם שמן טהור, שבנס הספיק להדלקת המנורה במשך 8 ימים. אבל רגע, מה כל כך הפריע ליוונים במסורת היהודית? ההסבר הוא שמתחת לפני השטח, בבסיס המאבק הגלוי, התרחש מאבק איתנים בין שתי תפיסות עולם שטענו לעליונות החוכמה שלהם. חוכמת ישראל מול הפילוסופיה היוונית. הפילוסופים היוונים ראו את העולם כמקום חומרי לחלוטין, המנותק מהאל. בשיא עמד השכל האנושי, שאפשר לאדם לשלוט בטבע ובמקרים נדירים אף להתחבר להבנות שכליות מקיפות יותר, במידה והיו לו הכישורים כמובן. השכל האנושי גם הגדיר את המוסר. כך קרה שגם פילוסוף גאון כאריסטו הגיע למסקנה רציונלית שיש להרוג תינוקות בעלי מום. בעוד שלעם היהודי לא היו יומרות בתחום הספורט, הרי שאת הרציונליזם הם דווקא אימצו ושכללו. הטענה היהודית שאותה לא יכלו היוונים לקבל היא שמעל השכל האנושי קיים גם מימד רוחני, פנימי, של קודש, שבכוחו לתקן ולהאיר את העולם. מטרת היוונים בחילול השמנים בבית המקדש הייתה להוכיח את עליונות השכל האנושי על הקודש. המשמעות של הקד הקטן שחוגגים בחנוכה היא שאפילו במציאות החשוכה והחומרית ביותר, תמיד ניתן למצוא נקודת קודש שבכוחה להתגבר ולהאיר את העולם כולו. חנוכה שמח.